עם ישראל כולו מאחורינו, תהיו להתקפה, התקפה טוב. קצב רגיל זה יבוא כמו שהטבע רגיל. אתה תראה, הידיים הקפוצות יתרחו, והלב השומר לא להיפגע. יפעם בקצב רגיל זה יבוא כמו שהטבע רגיל, להיות שלם. וזה יבוא, אתה הרי יודע, לא הכל יטלטל אותנו, לא הכל יקה, ומה שיפתח לנו מחכה.